היי, הגעתם שוב לערוץ של ג'ני. הסרטון הקודם שלי דיברנו על פנקרטיטיס אקוטית, ואמרתי שצריך להמשיך לראות בעצם את הסרטון ההמשך, כי הסרטון הזה מדבר על פנקרטיטיס כרונית. אז ככה, פנקרטיטיס כרונית זה בעצם דלקת כרונית בלבלב. מה שקורה היא מתפתחת עקב התקפים חוזרים ונשנים של פנקרטיטיס חריפה. אוקיי? עכשיו, דלקת כרונית בלבלב זה דלקת שנמשכת שנים, כן? וגורמת לנזק מתמשך והדרגתי. היא פוגעת בעיקר בגברים, בגילאי 40-50, יש לנו עיבוד בתפקוד רקמת הלבלב, והכאבים חוזרים ונשנים. ולעומת זאת, בפנקרטיטיס אקוטית, יש לנו הופעת כאב פתאומי אצל בן אדם בריא, כן? וישנה הפוגה בכאב כאשר ההתקף מסתיים. אוקיי, מבחינת סיבות. הסיבה העיקרית לפנקרטיטיס כרונית זה אלכוהול אביוז, זאת אומרת שימוש באלכוהול לאורך הרבה שנים, הרבה זמן. יש לנו סיבה אידיופתית, מוטציות גנטיות, סיבה אוטואימונית, כן, שהמערכת החיסונית תוקפת את עצמה, תורשתיות, הלבלב לא מתפקד, ציסטיק פיברוזיס. מבחינת סימנים, אנחנו נראה כאב בטן עליונה, לרוב אחרי האוכל, ככל שיותר כרוני, כן, הכאבים יותר תכופים, זה כאבים שבאים והולכים, הלבלב מאבד את יכולתו להפריש מיצי לבלב ואינסולין, עייפות, אותם האנשים יהיה להם ירידה במשקל, צמאון, השתנה, בטן תפוחה, הצואה שומנית ומסריחה, כן, הרי אמרנו שהלבלב מייצר אנזימים שנשפכים למעי הדק, כן? נשפכים למעי הדק ועוזרים בתהליך העיכול. אין לנו בעצם אותם אנזימים ואין עיכול של אוכל שומני, לכן הצואה שומנית היא מסריחה. אבחון, אנזימי לבלב, אמרתי בסרטון הפנקרטיטיס אקוטית שהליפז עולה פי 3 מהנורמה, אבל בפנקרטיטיס כרונית אין לנו עלייה בליפז. לעקוב אחרי סימני מחלת הסרטן, כן, CA19-9, לא חייב לזכור את זה, אבל לדעת לעקוב אחרי מחלת הסרטן. בדיקת צואה לרקמת שומן בצואה, לרמת שומן בצואה, CT, MRI, אולטרסאונד, ERCP, כן, טיפול. אז אמרנו שיכול להיות אנשים ששותים אלכוהול לאורך הרבה שנים. עם הטיפול שדיברנו בפנקרטיטיס אקוטית, אמרנו, אם הסיבה העיקרית זה בעצם אבנים בכיס מרה, להסיר את האבנים בכיס מרה, אלכוהול, להפחית באלכוהול, כן? משכך כאבים, צום, נוזלים, פה שינוי באורח חיים, להימנע מאלכוהול, שינוי בתזונה, תזונה דלת שומן, לאכול ארוחות קטנות, תבליות שמכילות אנזים שמיוצרים על ידי הלבלב, אותן תבליות הן מקילות על הכאב בבטן, מורידים את הנפיחות, הצואה היא פחות שומנית ומסריחה, גם פה להקל על כאבים, משככי כאבים, כי ברגע שיש לנו התקף, הכאב הם כאובים, כן? הם יכולים לפתח סוכרת טייפ 1, ולכן צריכים לקבל טיפול באינסולין. ניתוח. סיבוכים. יכול להיות לנו פסאודוציסטה. מה זה פסאודוציסטה? זה בעצם הצטברות נוזל מסביב ללבלב. מה הנוזל הזה עושה? הם יכולים לזהם, הם יכולים להזדהם, כן? הצטברות של נוזל. הם יכולים להתפוצץ ולגרום לדימומים ולחסור חלק מהמעי, כן? אז פסאודוציסטה וסרטן של הלבלב. אז זה בעצם סיבוכים שיכולים להיות לנו בגלל דלקת כרונית בלבלב. זה הכל לסרטון זה. מקווה שנהנתם. תירשמו לערוץ שלי, תעשו לי לייק ויכנסו לאתר של ג'ני נרס, כן? gennynurse.com.
ונתראה בסרטונים הבאים.